וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי, ותהר האישה ותלד בן, ותרא אותו כי טוב הוא, ותצפנהו שלושה ירחים, ולא יכלה עוד הצפינו, ותיקח לו תבת גומה, ותחמרה וחמר ובזפת, ותשם בה את הילד, ותשם בסוף על שפת היאור, ותתצב אחותו מרחוק, לדעה מה יעשה לו. ותרד בת פרעו לרחוץ על היאור, ונערותיה הולכות על יד היאור, ותרא את התיבה בתוך הסוף, ותשלח את אמתה, ותיקחיה, ותפתח ותראהו את הילד, והנה נער בוכה, ותחמול עליו, ותאמר, מי ילדי העברים זה? ותאמר אחותו אל בת פרעו, האלך וקראתי לך אישה מנקת מן העבריות ותניק לך את הילד? ותאמר לה, בת פרעו, לכי, ותלך עלמה ותקרא את אם הילד. ותאמר לה, בת פרעו, הליכי את הילד הזה והניקהו לי, ואני אתן את שכרך. ותיקח האישה הילד ותניקהו, ויגדל הילד ותביאהו לבת פרעו, ויהי לה לבן, ותקרא שמו משה, ותאמר, כי מן המים משיתיהו,